דבר כזה עוד לא ראיתם. צעירה שככל הנראה ביקשה לשים קץ לחייה, נשכבה על פסי הרכבת באזור השרון, והרכבת עברה. התמונות והסוף הטוב והמפתיע, הכתבה של בראנו טגניה ואורן אהרוני. בהתחלה אף אחד לא חשד באישה הזאת שישבה הבוקר לצד המסילה בכפר ויתקין, כאן מסומנת בעיגול אדום. במקום יש אתר בנייה, שדות ושמורת טבע. לפעמים מטיילים אנשים באזור. רק אחרי כמה דקות ההתנהגות נראתה מוזרה. היא קמה, הלכה, הסתובבה סביב המסילה, ואז המחסום ירד. האישה שבה וחצתה אותו. בשלב הזה עובד במקום ניסה לצעוק, להזהיר אותה שהרכבת מתקרבת, אבל כלום לא עזר. בזוועת הנהגים מסביב, היא נכנסה למסילה, התיישבה עליה ונשכבה. כולם היו בטוחים שהבחורה נהרגה במקום, עד שכל הקרונות עברו. כן, היא קמה שלמה ובריאה, עוד חזרה להביא את הנעל שנפלה והתרחקה. אנשים שהיו במקום רצו אחריה, אבל היא נכנסה למכוניתה ונסעה. היא נפצעה מסריטות קלות במצחה. מדובר באישה שהגיעה למקום על מנת להתאבד, נשכבה על פסי הרכבת, ורכבת עברה מעליה, לא נפגעה כתוצאה מהרכבת, אלא נפגעה כתוצאה מנפילה שקיבלה בראש. נאמר לנו שהפצועה נסעה עם הרכב שלה ונסעה לכיוון כביש 4. מצאנו אישה שמתהלכת, מדממת מהראש ומהסנטר, דבריה היא שכבה על פסי הרכבת, וכנראה שהיא נפגעה מהרכבת. במשטרה מייחסים לאישה ניסיון התאבדות. לא הייתה שום דרך למנוע ממנה להתפרץ כך למסילה, לא הייתה דרך לנהג הקטר לעצור או אפילו להאט. אם הייתה קצת יותר גבוהה או אם הרכבת הייתה מסוג אחר, הבחורה הייתה נדרסת למוות. גם העוברים והשבים שהיו שם לא היו יכולים לעצור מישהי שרוצה לפגוע בעצמה. רצינו להרחיק אותה מהמסילה. הצלחנו להרחיק אותה פעם ראשונה, פעם השנייה שהמסלול נסגר, היא חזרה בחזרה ברגל, ישנה על המסלול באורך, והרכבת עברה מעליה. התמונות הבלתי נתפסות האלה ממחישות מה נהגי קטר עוברים כמעט כל שבוע. פעם זה ביום, פעם בלילה, כמעט תמיד באמצע הדרך, בשטח נטוש. הנהגים עומדים בתא הנהג, חסרי אונים מול המתאבדים, בלי שום יכולת לעצור מאות טונות במהירות גבוהה. אף אחד לא האמין שהמעשה המטורף הזה יסתיים